פארק הירדן הוא פארק טבע וקמפינג בצפון. הוא מספיק גדול גם כדי להכיל אלפי אנשים שבאים בעת ובעונה אחת. יש פה מים זורמים, מדשאות. סוד הקסם של המקום זה השילוב בין הגודל והמרחבים עם התשתיות הנוחות לבילוי של שעות במקום. נהר הירדן זורם פה בדרכו לכנרת, ובלב הפארק הכשרנו לביקור את אתר בית ציידה, המציג עיר מתקופת המקרא וכפר דייגים מימי הבית השני. פארק הירדן הוא עוד יצירה חשובה ברשת הפארקים שהקרן הקיימת לישראל מקימה לרווחת תושבי מדינת ישראל. אנחנו משפחה שמטיילת הרבה, ואין יותר כיף מלראות את הילדים משחקים במים, משחקים במשחקים פה, ובלילה הולכים לישון באוהל בכיף ונהנים מהמקום המקסים הזה. 110 שנים